זה אימך? קחי לך לי ללכים ותקני כמה שתרצי פרחי. מדובר בטקט, ברגש. רגש, אני מלא רגש. אני הטקט עצמו. באיזה מין צורה זה, באיזה לשון את מדברת אליי? וחוץ מזה, אוי לנישואים, באים דברים כאלה קובעים. בעלה מביא פרחים לאשתו, יש לו מצפון לא נקי. אם את מבינה למה אני מתכוון. גבר עם פרחים חשוד עליי שיש לו כוונות לא הגונות. הדלת הייתה פתוחה. רוברט! שב, למה אתה עומד? תודה. פרחים הרניבי עין. סל נדיר. תאכל אנוס. תודה, אני אחרי אוכל. תשתה כוסית יין. תודה, אני מתנזר מאלכוהול. אולי סטל קפה? תודה, כבר שתיתי היום. כן, את נראית נחמדה לכם, דתי. רוב תודה. על לא רבה. ומה שלום גברת בנצור? תודה, רוברט. אני באמת שמח. ומה שלום אדון בנצור? רע מאוד! נו, זה העיקר. אני מבקש את סליחתכם בכל לשון. של בקשה על ביטוי המפתיע. האין זה מנהגי להפיע את השעת הלכה שלכם. אף נמנע לי מלשם. אלא שאימא מאוד בלתי שקטה בנוגע לסיבורים. אלא בעוד שבועיים יוכל יום הולד, יוכל יום הולד אתה. כיוון שכך, באתי לקחת את התעודות. נוכל אננס, מרקנול. אין בכוונתי להטריד אתכם. אימא מבקשת את כל התעודות, ובהקדם היא מאוד קפדנית בכל הנוגע לסיבורים השמיים. אישה נפלאה. אלה לא ספק. כן. בזכות, כן, בזכות דבר, אני תמיד יודע אם אני נמצא בכיסא הישוני, כיס, כיס ותוכנו. כן, אני מקווה שאתה לא נמצא. מה נמצא בכיס הזה למשל? כאן מפתח המכונית, כמדומני, כאן ממחטה, מסרק, ארנק, לשטרות ולמעות. ומטבע הטלפון. לא, זה נמצא במקום מיוחד. פה? לא, פה, שני הסימונים. לכל צורך שעולה רוב, נוסף לכך. תעודות זוי. טוב, טוב. מצית. את כדורי, סליחה, זה המילוי ברזרבה. תגיד לי, מרקנולה, אתה יוצא למלחמה? לא, אבל הנה, גם פנקס המילואים, כמו כן, מפתיע ש... זה... טבעת, טבעת נישואים. ואחת ברזרבה. לא, זה בשביל. אמא חושבת על הכל. אוי, אישה נפלאה. ללא ספק. כן. היא קנתה לי גם פיג'אמה, משבצות. השם מתונות. אמא מעוניינת בראש ובראשונה בכתובה. אני אומר לך, מרקנון, להפועל. הפועל פתח תקווה, יש סיכויים אדירים לאליפות. סליחה? הפועל! אני עוסק בכדורגל מר בן צוף. חבל. כן. אוכל לקבל את כתובה? אנחנו צריכים להזמין עוד אפקט. הרבנו של העולם, זה עלול מאוד לסבך את העניינים. מה עשו? תקבל עוד פדר כמה ימים. גם כמה ימים עלולים לקבוע חמדתי, בפרט לאור קרבת יום הולדתה של האימא. אולי תנסו להסתדר בלי התעודה כדי להרוויח זמן. בלי תעודות נישואין? מקורי מאוד, גברת בנצור, רק זה חסר לי, שאימא תשמע את זאת. מה יש? ברשותכם. רק כמה מספרים. על פי תוצאות המשאל הסטטיסטי, בארץ משנת תשי"ד, אחוז ניכר של זוגות הנישואין, כביכול כ-120% לפי מספר מדויק, חיים בלי חופה וקידושין. זה עוד כלום, מה אני שמעתי ש-50% מהן נשים. מה אני אומר? יש שני אנשים, אינם דואגים ללגן, בהתאם לחוקי החברה והתרבות, מייל לכל אדם זכות להוריד שעות, רמתו המוסרית. אבל אני שואל, אם הם חושבים על ידיהם הגדלים, הלא חטא בחטאם, במחילה, עם המזרים! זהו! סליחה? גם אני אומרת, הורים כאלה לא בסדר. לא בסדר? אני הייתי מושיב אותם לבית הסוהר. לא, לא, לא צריך להגזים. בכל אשר מגיע לתור המשפחה, אנחנו, אמא ואני, מאוד לא מודרניים. מאוד, מאוד, מאוד. ברצינות לחתונה. אבל אנחנו מתכוננים, רוברט. אתה רוצה לראות את סמלת התלונות של הילה? באמת, אבל לא בשעה זו. למעני, רוברט, בבקשה. לפני הזמנה כזו, ולא אוכל לעמוד. חכו, אני רק צריכה להוציא את הסיכות. 1,000 סיכות. 2,000! היי, היי, איפה זה? היי! הקצר! המגץ! אני אומר, הרבצ'י!
אם יש משהו שאני שונא, זה לצאת מאמבטיה חמה. נדמה לי שאתם לא מכירים. סליחה. כמו. בוקי? נעים. נעים? כן, סיגריה. לצערי לא. חבל, אדוני מ... מהסקטור ההתיישבותי. מותר אני לשאול מה העיסוקו של אדוני במקום? אין לי מושג, אני נקלעתי הנה במקרה, פשוט הבת של החבר בן צור עומדת להתחתן עם אידיוט אחד. כן? הברנש הזה מעמיד את כל המשפחה על הרגליים. רגע, רגע, סליחה, רגע אחד, בוקי. בוא אליי, סליחה, רוברט. אתה יודע עם מי אתה מדבר? בטח, בחתן של איילה. כבר נבהלתי. בוא, אתן לך פיג'מה, תסלח לנו, רוברט. אין דבר. היה נעים מאוד מרקנות. גם לי, אדוני. מי זה? רוברט! מהטיפוס הזה. מי? אדון בוקי, אם זה יכול להיות נמתני. קיבוצניק אחד, מכר של אבא. הוא גר פה? הוא אצלנו? לילה טוב. הוא גר פה? הוא, כן, אמרתי לך, אבל רק עד מחר בבוקר. כן, ומה בדבר מקסיקו? איזה מקסיקו? לפני חצי שעה, ביקשתי להתקשר אתכם, חמדתי. אתה היית. כן, וקולו של גבר יושב לרוסי, ברוטלי למדי, הורה אותי לרדת מן הקו. אולי אתה היית במספר? אין זה מנהגי. מאחר שגילו אלף, הוא יסוד בניסוי פקיד. האמת מנסה להרים עוד, אלא שאימא מאוד מודאגת בגלל החליט מנצת התעודות. לומר את האמת, אימא בעצמה נצחה לבוא אליי. לא, לא, לא צריך! מה קרה? הצטננתי. תשתה איך עושים, תהיה, נכון. אני מתנזר מאלכוהול. כן. שיפרה, שיפרה, אין יא, אין סודה! אז אשתה רק יין. ככה זה חביבי. חביבי. הם כמו שני ילדים קטנים. שמתי לב. כאילו ידעת מה מתחולל כאן. בעצם באתי בגלל התעודות. עזוב את התעודות, רוברט. אבא ואמא, מאז אתמול... אל תמשיכי בבקשה. מדוע לא? את נערה, מזכירה חברתי. תביני את המצב. בשום פנים ואופן, הייתי מוכן להיות מעורב בקטטות של רייך. זאת לא קטטה. זו קטטה, כמו כל הקטטות המשפחתיות, קרוב ל-80% של זוגות הנישואים. ההורים שלי לא זוג נשוי. הם זוג נשוי ולא יותר חמדתי. אבל אני רואה שאת נרגשת מנהל. אולי רצו שניפרד, ולכן מתחיל אנחנו נריב. רעיון מצוין. נשתדל לשכוח הערה הזאת חמדתי. מחר, ב-10:30, יתקשר בדבר הכתובה. נשיקה. זה היה לזוג. תתנצל בשמי בפני אולי, על שלא הספקתי להיפרד מהם. בהחלט, אדוני.